nur berührt, Arsch ist mir kalt. Omer Pchame, Ramen Yime, Omer Rav. Der Chaneke, Shaniche Lamar, im ersten Mal mit Psyla, Kesike Kimbuli. והיא נעשה את העבור נספוסיה והיא מקייט שניסה עם יומן פרקל. הפיורץ נכנס פה למהלך. איך אני מדבר עם אנשים קרובים, נעשה לעזור להם. נעשה להכניס להם אמונה. והתשובה שלהם הראשונה, אמונה, יש להם אמונה. כששאין להם אמונה, יש להם אמונה. מה אתה מחדש? יש כאן אמונה? כל יהודי יש אמונה, אני אין אמונה. רק יש לי אמונה, אני מסביר את האמונה לאחרים גם. אז מה אתה פה מחדש? מה אתה חושב? לא בסתם מחדש מדי אמונה. יש אמונה ויש אמונה. יש שתי סוגים אמונה. מסביר את זה, יש אמונה מוחשית, יש אמונה לא מוחשית. אמונה מוחשית, רואה בן אדם, ויש שולחן עם משהו, יש משהו חייס, יש משהו יותר עמוק, חייס שם. יש אמונה, מה שכתוב בכל דבר הנביא, מה שכתוב בכל דבר התורה, אתה מאמין שזה היה. יש אמונה שאדם הולך בדרך התורה והתורה כותבת שיהיה נסעתי גשמייכם לארצכם, חז ושולם יהפוך, אני מאמין. זה אמונה מסוג אחד. יש אמונה לא מוחשית. יורס קורא זה יש אמונה מושג, יש אמונה שאין המושג. אדם צריך לדעת שאמונה שלו המושג מגיע מאין המושג. זאת אומרת, יש את הגוף, ולא צריך אמונה. אתה פה, אתה פה, אתה פה. יש אנשים שאומרים לי שמקשיבים עכשיו לשיעור, לא נמצאים פה. לא רואה אותה, אבל זה יכול להיות מוחש, כי נסנו כאן, מוחד. אז אני מגיע למקום שהוא נמצא. ויש אמונה שבעצם הקדוש ברוך הוא, שמחיה כל דבר, הוא בהמן, את הלוש של קוז'ן צמאגיות. ויות נמחו הכל, ויות חוניסון אלוק. נמחו הכל, זה הדרגה הראשונה. אבל ויות חוניסון אלוק, זה גם שאני מאמין, שאני יכול להאמין שהקדוש ברוך נתן את זה, זה גם אתה נותן לי את זה. איך אפשר לבדוק איזה אמונה אדם חי? אם הוא חי את אמונה המוחשית, שזה כולם חיים, או תוכל את אמונה של האין המושג, שמחיה את אמונה. זה הולך עכשיו הפיוס להסביר, זה מדרגה השמינס שבביטוח. יש בן בחי, שנושא 8 דרגות בביטוח, מקלט בן בחי, גם ב... חייבס לרובס כתוב. עכשיו, בתוכן הראשון, שילד נולד, הוא בוטח בחלב של אמא שלו, חק בוטח באוכל שאמא שלו מביאה, חק בוטח באבא שלו, שנותן כסף לאמא שלו להביא אותו, חק בוטח בעצמו, ראית כאן אוכל. חק הוא שם לב שיש דברים שצריך שהבון שלהם יותר לו את זה. וחק הוא שם לב שגם הדברים שהוא עושה, בקלות זה גם לבון שלהם. זה השאלה.
השמיני, מתי שהכל הולך הפוך על הפוך. שום דבר לא הולך כמו שהרצה. ואולי שחשוי חברו דמרי, להאמין שגם החושך שאתה לא מבין, זה לא בגלל שאין בזה הסבר, יש בזה הסבר, רק אתה, סליחה זה לא מוחש, אין מושג. למה? כמוך לא יקרה גדול מכף יום. יש ברוך בלי סוף ובלי גבול, מי שרוצה להרחיב בזה, יסתכל בגרס הקודש או התניא, בגרס י"א, להזכיר את הדינו, השיין השמי זה הדינו. זה מה שאומר מור, מדרייגס השמילס מן הביטוח המביא בספר הבן הבא. הוא, כי זה כל אודם. איך מודדים הסוג ביטוח שיש לאמונה, שיש לבן אדם, אנחנו יודעים שאמונה זה השולחן אורך של ביטוח. כל אדם שיש לאמונה ואין לו ביטוח. אדם שיש לביטוח, בטח יש לאמונה. עזבים זה משל מאוד יפה, בא קרקס לעיירה, אחד הפעלולים שהם עושים מושכים חוט מצד אחד לצד השני, ועולה מישהו ככה מקל, אומר מי מאמין שאני יכול לבוא את החוט הזה פה למעלה. אומרה, בטח מאמין. אתם מאמינים שאני יכול לבוא את זה גם עם אופניים? אתה מאמין שאני יכול גם לקוד הזה ולקפוץ הזה? יכול לרוץ הזה, הכל. מי מוכן לעלות על התחנים שלי? זאת אומרת, יש לאמונה, אבל אין לביטוח. ביטוח זה נקרא שגם מוכן לעלות על הכתפיים של קדוש ברוך הוא. אז איך אני יכול לעלות על הכתפיים של קדוש ברוך הוא באמונה שהכל הולך הפוך על הפוך? אני רק יכול לבטוח כשיש לי כזה אמונה, אין המושגת. וזה אמונה בלי להבין, בלי להסיר. עכשיו הדאגות הראשונים שהילד יש לו, זה אמונה באמא שלו, זה משהו מוחש. האוכל שאמא שלו נותנת, זה משהו מוחש. האמונה שאבא שלו נותן כסף, זה משהו מוחש. האמונה שהוא עושה משהו מזניח, שיש דברים שהוא צריך שיתנו לו גשם, זה משהו. יש דברים שקשה לו, שהקדוש ברוך יעזור לו, יש דברים שהוא עושה ושיש הקדוש ברוך עוזר לו. מתי שזה משהו שולף בדיוק הפוך, משהו משקיע לא הולך ומשהו מדבר, לא עושים אותו וזה, שם האנשים נתקעים. למה נתקעים שם? כי הוא צריך לעצים את האמונה שם. הוא צריך למנף את האמונה. הוא צריך להגיד לכזה מקום של האמונה שמעל להסוגיה, מעל למוחש. זאת אומרת, עד עכשיו היה אמונה מושגת. יש לפעמים הקדוש ברוך הוא מכניס אותך לכזה מקום, וברוך יוצא ממך אמונה שהמושג חי, מה אין המושג? אין המושג זה נקרא, פסי ימין לכל דובר, פסי זה נקרא, אני לא מסוגל להאמין מה שיש שם. המוח שלא יותר גדול מכף היד, הקדוש ברוך הוא בלי סוף בלי גבול. אומרים משל מאוד יפה, אדם נכנס לסמדש, הוא שומע השישי ואומר גם זה בלפו, בסך כל ילד, הוא לא מביא מילה אחת מה השישי ואומר שם. זה לא בגלל שזה אין הבנה, יש הבנה, אבל המוח שלך לא יכול להשיג את זה. וזה אומר אותו דבר, אם אנחנו מאמינים שכל הקדוש ברוך הוא עושה. ואין שום דבר שאני מפעני מהם בקדוש ברוך הוא עושה, אני אעשה כל המעשה. וזה אומר לך קדוש ברוך הוא, אין הם מושג ואין הם עשיג את זה. זה אמונה שהפירוץ מדבר כל הזמן. ברגע שאדם מכיר למקום הזה, שכאילו אמונה שאין הגוף ואין הם עשיג הגוף. זאת אומרת, אני מוכן להאמין בלי להיות מוכש. איך אני מוכן? אני צריך למנף את עצמי. לדעת שהכל אין לנו זוהי קודש בו למטון כמחי זו אמרו. אני אמר שקודש בו אוכלו סוי סוי יעסף על המעסק. איי, אני לא, זה כואב לי. הכאב שלך זה בעיקר שאתה רוצה להבין במסכת שלך איזשהו מהלך מה קורה פה. אז מה אנשים עושים? בורחים מיד. יש לנו כללה.
עין הרע, אם משהו חסר פה צריכים, זה. הרי כניש תגיד כאן עבוד. והבור שאומר אותנו לא, תתחיל לתת עבוד, תתחיל לתת אחר. שגם כל הכאב שבדבר, שכואב לך המצב הזה, תדע לך זה רק הכאב בגלל שאתה מתנגד לקנה שאתה לא יכול להבין. כי המציאות של אדם זה הבנה. מה זה בן אדם? זה דעס. כל ההבדל בין האדם לדוי מנצמח חי, המדבר שיש לו דעס, ברגע שצריך להכניע את הדעס, זה קורא לזה יסירה בית קדם יסירה, כמו שצריך לעמוד ולתר את עצמו לגמרי. זה הקושי שבן אדם, וברגע שאדם נכנס למקום הזה, אבל לא קורא לו שום דבר, מה נדיס בעיר, אלא יש בי חויסר. למה? כי כל מה שיש לו צריך, כל מה שקורה, יש איזשהו חשבון, כל מה שעובר, אנחנו כל הזמן בשמחי, כי למה הוא בשמחי? הוא נמצא במקום יש לקודש ברוך היא, ושם במקום הקודש ברוך היא, זה אויז וחדרו במקום אויז. זה בעצם מה שהבר שם, והקודש חידש. מה... ושומש באש השתיק לחריס מאמר בר שם את הקודש חידש עד הבר שם את הקודש היה מושג של צ'יבר רק פעם בשנה בשנה קיפה כזה אלו ולפני שאדם הלך מעולם אבל ככה כל השנה צ'יבר לא היה רלוונט בכלל ובא ה בר שם טוב, אמר לו, תראו איך אדם עושה את המצווה, הוא עושה את המצווה רק בשביל ידע, עושה את המצווה רק בשביל לגדול את עצמו, סוף שנה עושה חשבון כמה הוא עושה, כמה לא עושה, כמה הוא ביטל וכמה חסר לו, ומאזן סוף שנה כמו שיש עכשיו. אבל אם התורם המצווה זה, תורם המצווה זה קשר בו עם המעזור הקודש, תייג איתו זה תייג עצות איך להתקשר לרבוין שלוים אז כמה שהתקשרת לרבוין שלוים עוד לא התקשרת כל יום שהתקשרת יום מוחרת זה כאילו שהיום כאילו מתחיל משהו חדש כי זה נכת מנגמין הגוין הדבר החיים יש את המשל הידוע של הפסד עיגון הגיע לאיזשהו עיירה ו ונכנס לאכסניה שלו, אכסניה נתן לו חטב שם, ואמר הוא מהר. מה אתה מהר? אז הוא לא ידע מי הוא, אבל אכסניה אומר, יש פה מגיע רב, חוץ לריר, בסך ביגון. נלך להגיד דרשה, אז אני מהר לדרשה שלו. בסדר. הוא רוצה לתפוס את המקום הראשון. אבל הבית רץ לדרשה, ופתאום נכנס לבסך ביגון, זה מי שמתחסן אצלו. וואו. אחרי שהוא נאמר את הדרשה, או שאתה חבר, בקש סליחה, מי אתה יודע, מה זאת אומרת, אתה יודע מי אתם, מי אתם מקבל אתכם לגמרי אחרת, הייתי מכין, לעשות, חדר, מה יש? מה אני לא מבין, נתת לי אורך הדר, נתת לי חדר, הכל בסדר. לא, מי אתה יודע, מי אתה? אומר, הבר שם תקודי, זה בעצם התשובה שאדם עושה כל יום. כי כל יום הוא משיג את הרבה שם עוד מקומות, שלא ישיג אותו, כל נשימה ונשימה כלל וכל. כל המעברים, כל המחשבות, כל הדיבורים, כל המעשים, זה דבר שכל הזמן צריך להיות במהלך של צ'יבה כדי שיוכל להשיג עוד. אם לא במהלך של צ'יבה, זה איזשהו מקום נתקע לך. כל הצ'יבה נותן לך הזדמנות שיצא החוצה כל הזמן, כפי שגדם, כפי שמהלכם, כפי שמקום לקח את זה בטור, שהוא נכשל, הוא חוף, אדם יכול לקחת שהוא נכשל עם חטא, זה מחשל אותו כל לבד. זאת אומרת, המצב הזה שהקדוש ברוך הוא מכניס אותך למדרגה יויסה שווה לתחתנו, זה בשביל לחשל אותך, להכריח אותך, להגיע למקום של מעל מושג, שלא תגיע לשם רק אם מכריחים אותך.
הם לא מכריחים אותך, לא מגיעים לשם. בעל כוח אף תוכל. אם לא, אם אין משהו בעל כוח, שאתה הלך למות ולא תוכל לעמוד שם, אתה חייב להיכנס לשם, רק, רק ככה אתה חי שם. כל זמן שיש לך היצע לבורך, אני לא אשפנגלה, אך אני הולך, ראית לי, אני מביא לך כלי, אבל יש לך סימן, אם אתה נמצא שם, לא נמצא שם. מה הסימן? בזמן שיש לך את הכאב, הדבר שאתה לא מבין, סימן שאת לא הגעת למקום הזה, שזה אין המושג של המושג. זה אין המושג. שאני אדישס, את מתי ש... איך הקבלין אמר? הוא היה מחבש, וגם רץ לראות. דבר, אינגלך רצים להסכים דפי אלה, שזה זה בסדר. מה אתה רץ? אני מסתכל, כל האנשים האלה שמחבש, הם למדו איך לחבות אש. וגם המחבא אש הכי מלומד, מתי שהוא אש אמיתי, חפתו אוכל ציטר, כל זה. וכל אחד, מתי שבא האש הזה, הוא גם צריך לשנן את כל האות מחדש. אנחנו לומדים עכשיו את הפיוץ כל שנה מחדש, וכל שנה הדוע נאי, נאי גדן, סער, בדף ספרי, וחבוד לשפילטרים. ועניין היא מדרייגס השמינס מן הביטוחנה מביא בספר הבן הבחאי פה בתחילת פרשת בקיץ. מה זה הדרייגס השמינס? כי זה הכל אודם שהוא במדרגה היועסה שפלה ותחתונה. מתי אדם בא לתכלס שלו עם הביטוחנה אמונה שלו ויפתח בשם השם דייס מתן בטוחנה לקודש ברוכי שמה הציר, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא הציר הלומם, תומם פעולה. כל מה שנעשתה בעולם זה פעולה, וכל פעולה זה דבר תמים, אם זה שום חיסונות. הכל בתכלס השלמס והתמיס. ומילא, אם הוא מאמין בזה, הוא יפתח בזה. מה הוא יפתח? כי היא, הקדוש ברוך הוא, א' הפועל הכל. אפילו המצב הזה, שאתה לא נעים לך להיות שם, צויפה עם מבית, עד סוף תכלס הכל. כשהקדוש ברוך הוא ראה שזה יבוא, ממילא גם זה באיזו שלמות, בלי שום חיסרון. אני רואה את זה בחיסרון, זה לא בגלל שזה, זה חיסרון בגלל שאני מוגבל לראות את זה. אבל אם אני מסתכל, איך אומרים, מלמעלה ולמטה, אז אין שם שום חיסרון. כל החיסון זה רק מלמטה למעלה, שאני לא יכול להשיג מה קורה למעלה. אבל אצל קודש ברוך הוא זה לא שום חיסון כל הדבר הזה. וזה בעצם כל העבודה, אמרנו הזמין הדוח צמיני. שכתוב שבוע שבוע ביילצה, שבצורה לבוא, שזה ים קביני, ליפס גנב ממנו את כל הכסף. אליעזר מהמדיש, אבי אבא, כל טיב אדונה ביודו, ואין לי לא נזם, אין לי, אין לי שום דבר מה הולך לשידור. עד שהוא תפס את עצמו, מה, אני מוי וציבי מברי, אני הולך לאבד את הביטוח שלי בקדוש ברוך הוא. ליס אני מוי וציבי מברי, אני לא הולך לאבד את הביטוח שלי. של המלוס אסמיין אלה הוא למלתי כהוא עם אלה הוים מאין יובי איזה דווקא מקום הזה של עין שזה מדרגה יויסי שפלו תחתינו יובי איזה שם יבוא איזה עוד יותר גדול מה יהיה איזה יותר גדול שהוא השיג שמטוס השלימה ששום אחד מהאובס לא השיג את זה מבין הוא היה צריך לעבור משהו יותר גדול בשביל לקבל מהלך יותר גדול. זאת אומרת, בשביל שאדם יקבל העין המושג, שזה אור יותר גדול, ואין לו כלי לקבל את, את המושג, את העין המושג הזה, זה הביטו שהוא נותן, שחייב ככה להיות, קורא לזה הבדית שירוף, שם מה חודש. כל פעם, הוא אומר שבדי ישראל היה מושג של שביר סקיילה. מה זה שביר סקיילה? שביר סקיילה זה מושג שהיה יותר אורות מאשר כלים. והכלים לא יוכלו לשאת את האורות, נשברו. איך אני אסביר לך זה בפשטוס? מישהו מעליב אותך.
קורה כזה דבר. מסתובבים סוער, ימים שלמים. יש לפעמים משפחות שזה מחזיק שנים על גבי שנים בזיידה מדבר במדבוס מיד. לא משתחררים מזה. למה? כי ירד אור גדול שקוראים זה ואהבת לרעך את כמובן. אבל האור הזה ירד בצורה קצורה שאין לך כלים לקבל את זה. מה פשוט אין לך כלים שהוא הציק לך? אבל מתי שירד אצלך, אז ירד בצורה שלא הסיס נעשות איך ומריך ולא הסיק. לא הסיט. אגן זה סדר, ואחת לך מורך, אגן זה פקש. נגד השתיקת, אי אפשר. נהיה שביר עשה כלים. כועסים, לא משמעות, לא חיל. אז מעבירים את זה לדויר, לדויר, לזמנים, לא שוחקים את הסיפור הזה. זה קרד אור, שרצו לתת לך כזה קשר, אהבה שנתליה בדובר, ולא יכולת לעשות את זה. מה היצא לזה? כמו שבלי ישראלים כתוב, בבי ישראלים היה שביע עשה כלים, ורק הקשבוך עשה שם מה חודש, בשביל לבנות כלים חדשים שתוכלו לקבל את האויל של הקדושבוך. מהעבדית שבוף, השבוע הזה נמצא בעול השמיים, חיפשתי לפני כמה שבועות, זכרתי שעבדית שבוף המעזר, ולא נמצאתי זה בכל בדי, בכל בדי של סלייבי. קשבוך הזמן עכשיו בפרשת זוויה שזה כתוב. שעבדית שבוף אומר, מה זה שם מה החודש? כל פעם שירד לך כזה מצב ששבי עשה קיילן ולא מסוגל, תיתן מה חודש, מה מפריע לך, הכלי מפריע לך. הסתכלית שאתה לא מבין ולא משיג ולא יכול להשיג, זה בא מקום שאין המושג. בכל שאתה מבטל את עצמך יותר, אז אחר כך הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לך כלי לקבל את האור החדש. אומר עבדית שבוב, כל יום הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם, אז כל יום יש שם מה חודש. פעם ביום, פעמיים ביום, לפעמים ארגון תבחנה לי, זה בא כל רגע זה בא. זה לא, זה, אבל כל יום, אדם שם מה החודש אומר סוסם. למה? אחרת בשמה בריאות היום הזה. המחל יש בטבע כל יום, וזה בריאות היום, אז כל יום אדם צריך להכיר איזה מה החודש. אולי נעשה מבצע, תתחילו לחטוף, הפעם אחת, אף פעם לא נתן אותו למייס למשהו. מדברים, רטם, זה כתב זגים הפלמאס אחד החבר. אומרים, אוף תשעם, גאי תוך, חדש עין מר, וזה מגדל גיל. הולך כזה מבצע. אתה הראשון. חייר אותך בבוקה, אתה תגיד גוד ולא תקום. משתמש מעמל לחיובי, לא להחקירות ולא לעצלות. כל פעם שמישהו מעליב אותך, או משהו קושי, יש לך ללכת. אפילו בגמור, שאדם לומד משהו, הוא לא יכול להשיג את זה, נותן מהבחינה של מה, קורא לזה עוד מה, קורא לזה תפילים, ואז אדם מקבל כלי בשביל, זה אחד המעלות של המה. יש עוד כמה מעלות של המה, אמרנו שזה צ'יבה. כמה שעשית תשובה, לא עשית מספיק תשובה. יש עוד מעלה של אדם מגיע למקום של מה, מקום של מה, אז משום יספור די כפעלו. כל השליטה שיש עליך, זה רק בשביל לעורר אותך לחיות אותם הרבה נשאולים. אז ברגע שאתה חי מה, זה הכרעת את כל החיצוינים שלא נותנים לך לגשת הרבה נשאולים. כי החיצוינים יש רק אחיזה ביש, אבל בעין אין להם אחיזה. זה שיש משום יספור די כל, ועל היום, שם הם לא נגשים. בתוך, אנחנו נגלוש פה. מה הסבית לי? ולמה, מה תבקש לדעת? ושאלה איש, למה, מה תבקש? הוא חושב, מה תבקש? ינקו הביני, יגן יזיך דברידס, יגן כאן שכם. ושכם הזה שטל לסבור שם כבר עם מרחיסה. יגן יזיך נשם. והמבן זו כל זמן זה נריגן על אופן וייק, אופן כביש, בגג, מנצ'נס, שלטים, קנאפס קויף, קנאפס אס, קנאפס אס, קנאפס אס. השול כאן שכם הזה לדברידה, זה זרו גן על הפלט. הוא גן על הפלט, איך משנש כאן מנצ'ן, מטרפת שנשת. חיינם נש, שטורס אס, שטורס טרינקן, זה כמה דעת עוז גן, פרפים גן, ומשטרח לדברידה סוף. ויפגישי איש, וישולי לימוי, מה תבקש? עוד אוס לנם,
איך לסוד במצב הזה של הלא נוידע, מה הטבח? כשכל פעם זה סתובעת ממשפר, זה כן השתיין אין אמה, זה כן השתיין אין אמשפר, זה כן השתיין אין אמלוידיקה, זה כן השתיין אין אמה אחרת. כל רגע אדם נכנס כזה מקום, זה לגרום תבחן אני. כל שנייה, תן לי, ואז הוא פוגש בן אדם, ושאל אותו, אחר נורך מבקש. זה ספל טירן, אז זה הווייס בידיבס, ואת הבליד הזה, אני אקן דר אמפן. ברגע שאדם נכנס למקום כזה, הוא נכנס להשגוך את פרוטס. כל שאדם יותר דוביק בקודש ברוך, יותר מושגח בקודש ברוך. מאליוסף הצדיק פגש בן אדם, ועכשיו הוא מחפש אח שלו, קודש ברוך השלח לבן אדם, זונו, היא בסטוז וזווייס ומאמריד את זה. עכשיו, זה מלוא החי, בצורה מושטת כזאת, מה הוא יודע, מה? אני אומר, גיא פרייגן, הוא זה פייס טבע, גיא פרייגן, הוא עושה את זה. קודש ברוך השלחת, ופה נלך לשאול אותו. מכון שצריך להוריד את האף שלי ולדעת שאני לא יודע והקודש ברוך הוא כן יודע והדרך שקודש ברוך הוא עדיף שקודש ברוך הוא ככה מצלצל בטלפון שלך לדבר איתו זה מופיע בצג, הקודש ברוך אבל צריך לדבר איתנו בצורה כזאת ששולח סיביס, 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 סיביס וכל סיביס אני נותן איזה קשר אליו אבל זה רק בתנאי שאתה מבטל את עצמך לגמרי אף שיש לה עניינו את זה, שאני גם צבא. זאת אומרת, יש שתי סוגי אמונה. יש אמונה שאתה מבין ומסיק ומסתדר לך, זה הקודש ברוך הוא. ויש אמונה שאתה לא מבין ולא מסיק ולא מסתדר לך. אתה חייב לבטל את עצמך לגמרי, מה השם, מה חודוס, כדי לקבל את הגדנק החדש, כדי לבטל את האחיזוס החיצוני. כדי, איך אומר, אבל בסהן אומר, מה זה נרס חניקה? נרס חניקה זה שתי פעולות, זה שורף ומאיר. שורף את הכוח הזה של אדם, אני ואף סיעוי, ומאיר לך את האור הגונוס. המהר"ל אומר, מה זה היה בחניקה? עד חניקה לא צריכים להוציא אור הגונוס. עד חניקה הסתדעו בלי אור הגונוס. עושה גשיין דו חניקה, עושה גדב בין נרס חניקה, אמרו שאתם צריכים אור הגונוס, וזה צריכים עם הרגע הראשון. מה, חסכו לנו פה מצוויס, נתנו מצווה אחת פחות, הבעל הירקוס גדוליס אומר, שהנרס חניקה זה, זה, זה כבר, אמרו שבאני קיבל את זה בסיני, אז מה, הוא החזיק, פתאום יוציא לנו מצווה ש... שלא, שידע את זה מזמן, אבל זה גאי תפרו. אני דווחה, אני מסתכלית כאילו. חורך מה, המהר"ל אומר שיש כמה רובדים לבן אדם, כמו שאמרנו קודם. יש את הגוף, חיצוניות, וכל אחד מגיע לאמונה. וכל אחד יכול לדעת שיש משהו מעבר לחיצוניות, יש משהו מתחת לפני השטח. כלל ישראל במצרים, ושם בכלל עוד לא היה להם את הכוח לראות מתחת את בני השטח. היו עסוקים כל היום, להשקיע פה, להשקיע שם, פה קצת קש ופה לבנות ופה את הילדים ופה ללכת ופה. נזכיר לך משהו? ואיך לחסות פה ואיך לדבר עם המשגיח. כן, כל הדברים האלו, זה היה הבחינה של מצרים. ברגע שזה מצרים, אין לך בכלל, בכלל, נסיגה, מושג של אמונה שזה מתחת בפני השטח, והן לא יאמינו לי. אז רק צריכים להגביר קצת את המצרים יותר חזק ממך, בא אחד משתי ככה יותר חזק ממך, אז אתה נהיה ככה, אתה אומרת. בכלל לסור מהמר"ל במצרים, כל זמן שלא היה 600 אלף איש, לא היה להם את הכוח של התורס ל-600 אלף אותיות, בתורס שחסר עוד אחת, אין עוד דק בחומר, יכול להיות חצי, זה למנט שהוא נהם, הוא נפיס, אבל בתורס, או שהתורס שלם זה תורס, או שזה לא שלם זה לא תורס. זאת אומרת, הרוחניה של בן אדם, כל זמן שלו יצאו ממצרים, לא היה 600 אלף איש, לא יכלו בשום אופן לצאת מצרים. למה? כי אתה, יש לך נכון שכלל ישראל קצת יותר אדומים, יותר ממושמעים,
אבל ברגע שמביא לך משהו יותר גס ממך, סליחה, משהו יותר חוצפה ממך, משהו יותר חזק ממך, נגמר אמונה קצת שהיה לך. בשביל לצאת ממצרים, ולמור להויץ הקדוש ברוך עשינו ממצרים, משבו למין לפער במצרים, היו צריכים להעלות להם את המינון של האמונה שלהם. מה זה המינון של האמונה שלהם? האמונה של התורה, שזה 600 אלף איש, 600 אלף אויסיס ישראל, יש איש שמריא באויסיס לתורה, אז יכלו לצאת ממצרים. ברגע שהיה 600 אלף רגלי הועם, לא הנישה בהם עד היחד, אז לא הנישה פרסים, שם כולם יצאו החוצה ולא היה יותר מצרים. מהמר"ל, עושה פסיד חניקה, חניקה קרא שהמצרים, כל האחיזה שלהם זה רק גוף, זה פרוסטה פולק, אין להם בכלל אמונה, מאוד גס, מאוד כוחני, מאוד חשבלות וסיפורים, וכן עם הוסטה, ביסטה, הוסטה, ביסטה, יש הכל, מסביב לישוס. בא היבונים, אלה לא היו גסים, אלה היו הפנים, פילוסופיה, אסטרונומיה, פיזיקה, כל מיני שמות כאלו, פוצצות, אומרים שהוא גנב את זה, כל אריסטו גנב את זה משלום המלך, והכסיר של שלום המלך, הוא העתיק את זה עם טעויות, ואחר כך הוא שרף את זה, שיגידו שזה הוא, אבל יש להם. כל אופן זה, הם פתאום התחילו למכור אמונה, התחילו לדבר מה שאנחנו מדברים. שיש כוחות הנפש, ויש זה, ודוז, רק מאיה, הם לקחו את זה, את הכוחות הנפש, והבדיר את זה בחזרה לגוף, להפקרות שלי. תעשה מה שבא לך, כואב לך, בסדר, בסדר, דבר. תצפצף את כולם, תסתורי בזה, אפילו לביטוי, תמשיך שם. הכל בסדר, תרגע, לא נורא. עד אז, כל זמן, זאת אומרת, הוא גנב מאיתנו את האמונה. הוא לקח את האמונה, איך אומר, השקורך הוא בדרך, הוא לקח לה את האמונה במקום שזה יפעיל אותך, הם חיבו לך את כל האמונה, להכניס את זה בתוך הטבע. איך מוצאים עכשיו אמונה משם? איך מוצאים את כל הסביב במקום כזה? שזה הקדוש ברוך היה צריך להוריד, עכשיו לתגלות את הנר חנק. מה זה הנר חנק? זה נר שמגיע מאור הגנוז. מה זה אור הגנוז? לא מספיק האמונה המוחשית שיש לך. אני צריך ממך את האמונה אין המוחשית. ברגע שאתה נמצא באמונה אין המוחשית, זה נקרא למעלה מטעם וטבע, אז מטעם ודעס, זה נקרא מעלה מטעם ודעס, אז משום יספור די כל פעלו. אתם אין להם שליטה עליך. למה? כי אתה יותר, הם לא יכולים להגיע למקום הזה שאין לי מושג. רק יהודי יכול להגיע למקום שאין לי מושג. וממילא בזה ישום יספור דקפעלו, וגם זה תוספת אור, שאתה רק מקבל את זה על ידי הנעס חנקה, שאתה לא יכול לקבל את זה כל השנה. זאת אומרת, חנקה נותנת לנו בשמונה ימים האלה, אדם צריך לשבת חצי שעה ליד הנעס חנקה, להתבונן בנעס חנקה, כלומר נמאה פלישה, כי זה תלוי בבניין של של החרידת, מי שיודע קצת קבול איך שזה עובד, אבל אומר שכל שאדם מסתכל על הנעס חנקה, הוא מקבל מהנעס חנקה את מה שהנעס חנקה יכול לתת לך, שזה שורף את החיצוניות שמשתלטו על הבמנה, וגם מוסיף לך כוח מהאין סוף, שתוכל לחיות אין סוף. ואיך הבחינה שאדם נמצא שם, אם מתהפך לך חנקיה ונשבע לך כל הכוסיות, ואתה מתרגז, אם אתה לוקח את זה ברגיעות, סימן, אפס בקיר. אז סכם את זה. כמה פעמים הילד שלך ככה עבר, ואופ, סכם נפל. היינו ועוד דיווח, והיו ויוסף את דיבור סמרו על אביהם. סך כל מה אנחנו יוצאים עכשיו, אני אומר לך, אתה לא מבין כלום, אתה לא מבין כלום, אתה שום דבר, אתה אופר ואייפר. היו ויוסף, יוסף בא לחיות את אבא של תתה, הצלחתי להכניס לחבר כמה רע הם. אם יש לו משהו טוב,
והרבו אינשטיין נותן את זה. ומה צריכים יותר מזה? ויהיו ויוסף, אז דיבור סמרו אל אביה, מה שאמרתי להם, שיסתכלו כמה אפסיות שלהם, שזה הרע, ממילא אל אביה, הם יביא אותם עד לחוך מליוני, יביא אותם עד הרבו אינשטיין. אבל שם איך אמר אך קריץ חוג, ושמעתם אומרים, משם לי בגד מגזן, הלך לי, אז יוסף הלך לאבא שלהם, שמעתי איך שאומרים, משם לי בגד מגזן. מה צריך יותר גרוע מזה? הם בעצמם הודו בזה. כמאמר, מי נוסע למשיסו ינק, ואדם שמגיע לכזה מקום נמוך, צריך לשאול לא למה, צריך לשאול מה. והשאלה היא איש לאמר, מה תבקש, לא לשאול למה זה קרה, רק מה, כל דבר צריך לשאול מה, מה פירוש מה, להכניע את עצמו ולשאול מי עושה את זה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה הוא רוצה, רוצה שנבטל את עצמי, שהמושג בא מאין המושג, לתת כזה אמונה במקום שאין המושג, זה הכל מה שקדוש ברוך הוא רוצה לשאול, מי, לשאול מה, לא למי או לא למה, לשאול בחינה שמר, תשאולה יש למה, מה אתה רק, בכל מצב אדם צריך לשאול ווס, מה. מנוסן עם שיסו ים, שיסו זה השמדרג ישחור את הכל. אם זה בא מהרבן השתולה, אני צריך להאמין שקדוש ברוך הוא עושה את זה ציר תומן. לא? הלא היה השם, זה מנוסן עם שיסו ים, כזה הקדוש ברוך הוא. כזה הקדוש ברוך הוא עושה משהו, חייב להאמין שפה הם, שאדם צריך להאמין בו יזבור, כי היא הטוב הגנוז. מפוש גנוז, מושג, יש טויב שאין גנוז, זה המושג. טויב הגנוז זה הטוב שאין המושג. והתפש, לא עם הדיווח, אני גזו. שואל השני שאומר, כולם היו עסוקים, ינקים היה עסוק בשק פניס, אימא היה עסוק בשק פניס, יהיד היה עסוק. הקדוש ברוך היה עסוק לבואות משיח. עושה פשעת, דווקא מקום הזה שהמוח שלך לא נמצא, דווקא מקום הזה שכולם תרודים. אתה לא יכול לחשוב, ברגע שאתה חושב שזה הקדוש ברוך הוא, דוס איזה משיח. זאת אומרת, בא בהסך הדעס, הסך הדעס זה נקרא, תסיח את הדעת שלך. תחליט שאתה לא מבין ולא מספיק. כי אם הייתו אלוהי סייצר, אז במקום הזה, שקוראים לזה אין המושג, שם אין מצב של רע בתור, שם יש רק תור. אין זה לא מזה שם. אין שום שכל. מחי ומסיק שום טוב ומסי בזה. אני לא יכול להשיג איזה טובה יכול לצאת מזה. זה לא בגלל שזה לא טוב. זה מחמס הדר, אסור לסכוח מוסי. אתה מוגבל בהשגה שלך. כי החוכמה הוא שזה המקום הכי גבוה שאדם יכול להגיע. אבל מה, נמצא מעל החוכמה, זה נקרא מקום שקוראים לזה עין. מה פוש עין? עין לא נקרא שאין שם כלום. עין זה נקרא שזה נמצא, רק אתה לא יכול להשיג את זה, לא עושה סתם. שאין המושג לשום גוף, ואין גוף, ונעלמו מכל חי. זאת אומרת, האדם מגיע למקום הזה, שבחינה של עין יש בלטיים, שבלטיים אומר, אנחנו אומרים בתפילה, אומרים מוידים, אנחנו לא, סבת השם. מהבלטיים יש ש... אדם מתחיל להתפלל, אז הוא חושב שאני היש, הקדוש ברוך הוא העין, אני צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא העין להגביר את היש לי שאני אוכל לעשות כסף, פרנסה, ברכים, כל מיני גזר. עד שמגיעים למועד המנחם לא, שם רואים בדיוק הפוך, שאני העין האמיתי, הקדוש ברוך הוא היש. לא שאני יש והוא עין, קדוש ברוך הוא היש, אבל אני חשבתי מתקר שאני היש והוא עין. זה דמיון שאתה יש. למה? כי לכמה יקלו, אז הקדוש ברוך הוא שום דבר לא נמצא, ומי זה היש האמיתי? זה הקדוש ברוך הוא. אוי אוי גם.
שלום, ברגע שאדם מגיע למקום הזה של דבקות בקדוש ברוך הוא בלי הסוגה ובלי אבונה, מתחיל בשבילך השגוחה פרוטיס. צריך להאמן בהשגוחה פרוטיס מאיתו יזבורך על כל מה שבעולם פרוטין וגודל, ואין שם דובה בלתו. בלי האמונה הזאת נוצא השגוחה, אבל אתה לא חי את זה. אתה נעלם מזה, אתה מעלה מים מזה. אתה מנסה להסביר שהכל טרומפ השם, הכל זן השם, המחבלים השמים. כל מיני השמים, מי נמצא במצב שלך, אחרי שלי השם בזה. אבל ברגע שאתה נכנס למהלך הזה, אז במילה אתה מבין שהכל זה פה השגוח לפרוטיס, על כל מה שהוא למקוט וגול, סיפור הידוע, באנצ'ה נובלה, התפלל בה, שמנסר שהעוזרת תחזור, חשבו שמי יודע את הקנאים, העוזרת נרמלי, ואם לא יהיה עוזרת, יהיה בלגן בבית. מה, זה אתה מבקש מהברשון? כן, כל דבר צריכים לבקש מהברשון. כל דבר שקורה לבן אדם, כל דבר לקוט וגול, זה מה שקורה לשבור. אבל ידעי מתוכן כזה, עכשיו נסכם את זה. א', קדוש ברוך הוא עושה את הכל, ב', כל מה שהוא עושה זה לטוב. אני לא משיג את הטוב, מה שאני די בתוכן כזה, מה? שהוא, א', אמונה בהשגחות יזבורך, שהוא עושה את הכל, שום דבר לא נעשה בלעדיו. אף אין עוד זוהק יזבורך, מה אתם כמחיז בו? ב', אפילוס אמס ואמונו כי טובי. מילא אתה, שמאמין שכל דבר הקדוש ברוך הוא זה טוב. אז הפכת את זה ממציאות, הפכת את זה לסיבה. אם זה סיבה, יש מסויבס הסיבה. ויש אילה סוילס. עד אין סוף, יש כל סיבה, יש אילה. ויש אילת האילות. עד הקדוש ברוך הוא, מה לסיבה זה? שהדבר שזה, שאתה לא נעים שם, כשאתה בא לאמונה, מקשר אויסו בחוכמה עליונה. מה זה חוכמה עליונה? יש שתי סוגי חוכמה. יש חוכמה שאתה מבין, יש חוכמה עליונה שזה המגע עם העין. הנקודה הזאת אתה לא מבין ולא משיג, אבל זה קיים, רק אני לא יכול להשיג את זה. כי בהגיע לחוכמה עליונה היא מכל הברוכה. זה, סליחה, וזו סוד, יוסף השליט הוא המשגיח. עכשיו זה בא מה שדיברנו קודם. מה תועלת ויפצון אנחנו יוצאים מזה? כי אנחנו צריכים להבין שבעצם הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע לך משהו חדש. אבל את המשהו חדש הזה אין לך את הכלים לקבל את זה. ממילא יש לך שביעי עשה כלים, אתה נהיה עצבני ונהיה כועס ונכנס לכל המצבים. אבל אם אתה נותן את ההכנעה, נותן את השפלות, ברגע שנותן את ההכנעה ואת השפלות, אז אני יכול לקבל כלי חדש. ברגע שקיבלת כלי חדש, אז השפוע החדשה יכולה לרדת. זה פשט סוד, יוסף היא השלט, הוא המשבר. ברגע שיוסף, מה זה השלט? הוא שולט, שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם. אם אני נשלט, זאת אומרת, הגוף שולט, האבונה שולטת, אז אני נשלט. אבל אם אני שומע, שולט, מה פה שולט? אני שומע שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם, אז מילא, אז הוא המשבר, יכול לקבל כרגיע לחוכמה עליונה, היא מכוח דוכס, משפום, יזבורך, היא משפיע, שולט, היא משבר, לכל, וקורא לזה הבעל שם טוב, זה סוד המתקת דינים בשול שם. מה זה דינים? דינים זה הצמצום. דינים זה דברים שקוראים שאני לא מבין מה קרה פה. מאיפה בא הדינים? והם באים במקום שקוראים זה אימא. אימא שתי דזויה דימני דינן מסערן. אימא זה בינה. דימני דינן מסערן. אז מה זה בינה? בינה זה לבוב איום ושוב. אני שומע שהדין זה לא מציאות. הדין זה לא יותר מסיבה, מסערן. קדוש ברוך הוא שאתה לא תגיע בחיים שלך לכזה מקום של חוכמה עליונה, רק כדי שאכריח אותך להגיע לשם, אז תסכים להגיע לשם, כי אתה לא יכול, אחרת אתה מת. ואז ברגע שאתה נותן את ההכנעה הזאת, להכיר את הקדוש ברוך הוא שם, אז זה המתקת דינים בשול שם, כי אין הפכת למציאות לסיבה, אז אין שום סיבה למה שהסיבה הזאת תהיה, וזה מלא משום
שאל את יא מזבק, הגיל חוכמה יוינה, היא מקור הברוכס, נשום, מזבורך, ומשפיע, שואלת, מזבק, בקור, נשקור. מה זה בתוכן? בתוכן זה אמרנו, יש את האמונה, זה השולחן רוח שלה בתוכן, כאדם שלמד שבס, אבל לא שומע שבס, כאן עליה נפך שבס בזמון. בתוכן זה נקרא שמקיים את השבס. אז זה החלק של בתוכן. כל מה שלא למד מה זה שבס, אין להם אמונה, איך יגיע לבתוכן של השבס. מה זה מתבטא? לא הבנתי. מה זה מתבטא שאני פותח? אז אני אומר לך, פה שאמרנו שאם אתה מתרגז, אולי אתה מאמין שזה הקודש ברוך, אבל אתה לא בוטח. תחיית למה אתה גסת? נשבע לך אחר נקיר, שהפך לאח שלך ואהבה והפך לך